שלום, אתם מצטרפים אלינו לעוד סקירה של קומבינטור, והפעם למכשיר הדגל של נוקיה, נוקיה N8. פתיחת הקופסה. המכשיר. מטען חשמל. מתאם HDMI למכשיר, מתאם USB להתקנים חיצוניים, אוזניות סטריאופוניות וכבל USB. ונעבור למכשיר. המכשיר מגיע עם מסך 3.5 אינץ' מסוג אמולד קיבולי. רזולוציית המסך הינה 360x640 פיקסלים. המצלמה של המכשיר עם 12 מגה פיקסל עם פלאש קסנון. צילום הוידאו של המכשיר הוא HD 720p. זיכרון הפנימי של המכשיר מגיע עם 16 ג'יגה מובנה עם אפשרות הרחבה של 32 ג'יגה נוספים. מעבד המכשיר הוא ARM 11 680 מגה-הרץ עם מאיץ גרפי. ונעבור לממדי המכשיר. אורך המכשיר הוא 113.5, רוחב המכשיר הינו 59.1 מילימטר, הובי המכשיר הינו 12.9 מילימטר, משקולו של המכשיר הינו 135 גרם. ונעבור ליציאות המכשיר, מצד ימין, לחצני הווליום, לחצן הנעילה, לחצן הצילום, מצדו השמאלי כניסת זיכרון, כניסת סים ויציאת ה-USB. מקדימה של המכשיר, לחצן הפעלה, כניסת כבל ליציאת HDMI, ויציאת אוזניות 3.5. לחצן תפריט, בצדו האחורי המצלמה ורמקול המכשיר. ונעבור לחלק המעניין, פנים המכשיר. המכשיר מגיע עם שלושה מסכי בית שניתן לערוך מסך בית, להוסיף יישומים. להוסיף וואג'טים ושאר הדברים. נעבור לגלריית התמונות והסרטונים. המכשיר כולל אפשרות של פיץ' טו זום. המכשיר מגיע ממספר סרטוני וידאו באיכות HD. עוד אופציה מעניינת שהוסיפו בנוקיה את המולטיטאסקינג, שיש לנו כרגע את האינטרנט, את היישום האינטרנט פתוח ברקע. המכשיר עובד בצורה חלקה, דפדפן חלק ועובד בצורה מאוד יפה, לא נתקע. עם האופציה של הפיץ' טו זום כמו בתמונות. ונעבור לנגן המוזיקה, שכמעט ולא השתנה משאר מכשירי הנוקיה. המכשיר תומך בשני מצבים, אנכי ואופקי.
ונעבור לממשק המצלמה. עוד אופציה שמעניין שנוקי הסיפו היא זיהוי הפנים. ולסיכום, הנוקי N8 משלם מספר פיצ'רים חומרתיים מהמעלה הראשונה, כדוגמת המצלמת ה-12 מגפיקסל האיכותית, המסך האמולד המרהיב והאפשרויות המולטימדיה הרחבות. עם זאת, ממשק הסימביאן הכושל מעיב מעט על חוויית השימוש במכשיר, אך עבור חובבי הסימביאן המכשיר יעשה את העבודה, אך למי שהורגל לחוויית השימוש המהירה באייפון צפויה אכזבה מתגובת המכשיר האיטית יחסית. עד כאן לסקירה על הנוקי N8, ותודה שצפיתם בסקירה ונתראה בסקירה הבאה.